באוקטובר 1974, לאחר חזרה מטיול מחול, נשארו דקה ו-10 שניות בקלטת סופר 8. על מנת לא לזרוק מוצר יקר ערך זה, התיישבנו ססון ואנוכי וערכנו תסריט לדקה ו-10 שניות. ליהקנו את השחקנים הראשיים, ויקי בלשץ, אורית בחר, ישראל דקלו, אורי אפלבאום, אבי בייטנר זל, ולבסוף גם ססון הצטרף לשחקנים. הסט לצילום נקבע ליום שישי אחר הצהריים בחוף הים של בת ים. ססון הצטייד בשעון עם שניות כך שכל פריים ייקח בדיוק את הזמן שתכננו. לפני שישראל מצטרף לחגיגה רואים את ססון מניף את היד ומסמן לי שהגיע הזמן. כמו כן במאבק של ישראל עם אבי זל צעקנו לאבי אל תברח כי אין זמן. מיותר לציין כי לסרט לא היה פסקול ולכן פסקול שתשמעו בסרט זה הינו תוצר של שנות האלפיים.